שתי הקבוצות, הנה טוקוטו. אפשו מצד ימין מכיר את הסלים האלה טוב, המדהים שלו במכבי חיפה בעונה שעברה, יורד הראשונה ופוגע לשתיים. דרך טוקוטו מתחילת המשחק מציק לו, עכשיו הוא גם חוטף ושולח יופי את ג'ונס לצעדים ודנק. עכשיו זה לא צעדים, בדיוק. פוגש את הטבעת וניתז רחוק. סיגרס, הוא כבר בתוך הצבע, סיגרס סוחט את הפאול, מגלגל את הכדור הזה, פנימה. טוקוטו, עולה גבוה, אבל קשה לו שם מול פרימן פעם ראשונה, פעם שנייה, הוא כבר מניח והולך אל הקו, ומחטיא את הפיניש. צריך לרדת להגנה, רוצ'סטי מנסה לנצל את התקפת המעבר, עם הטאצ' הרך, ועם הלוח. טוקוטו, חצי מרחק, לא מספיק טוב, ג'ונס, רוצה מהרצפה! מה זה רוצ'סטי? מרים את זה רוצ'סטי. טיילר רוצ'סטי היה ונשאר פאקלס על האותיות. הכדור מגיע אליו, שניים עליו. רוצ'סטי עכשיו פנוי, נותן את הבולט פס ימינה וסמכון. איזה יופי של כדורסל. נגד מכבי תל אביב, אם אתה זוכר. הנה נסטרנקו, מיסטר בנקר. הגיע מיגו. תרשום. נסטרנקו חצי מרחב. ריצת 10-3 להפועל חיפה. אולי תיעצר עכשיו עם הזריקה הזאת. נעצרת, ים מדע. נסטרנקו, תחת הסל, מחטיא פעם ראשונה, יתקן פעם שנייה. טוקוטו יש לו את אפשו בצד אחד, בצד השני את מדר. מסתכל בגב, נכנס בקיר שקוראים לו נסטרנקו, ועדיין מצליח לעשות את השתיים לטוקוטו. קופרברג, מוסר, חוסם, וים מדר מחזיר את היתרון לתל אביב. ברג, שני חזקים. אבנס, בתוך הצבע אבנס, מנער מעליו שניים. איזו סבלן. הלך, יש לו 4 שניות לעניין הזה, אני לא בטוח שהוא מעודכן. עכשיו רק 3 שניות, 2 שניות. אפשו צועקים לו שוט, אז הוא מריעים. אז הם מריעים. לכאורה, כל כך רכה גיל. יש עבירה לתת להפועל תל אביב, לא בטוח שהם משתמשים בה. אבנס, בנונשלנט מניח 2. קבוצה הזאת. אתה רוצה שאני אגיד לך איך? כן. קיבלת כדור תעיף. גם אם עולים עליך 4 אנשים. לא, ממש לא. איזו מסירה נהדרת של סיגרס עכשיו בפתח הרמאס. יונתן מור נכנס לראשונה הערב. עוד אחד שהיה חיפאי ירוק, עכשיו הוא אדום, ועכשיו הוא גם מטביע עם מסירה נהדרת, בסדר. תקבל את האנדוף מקופרברג, מרים שלשה, ברטימור העונה, מרים שלשות פנויות. זהו לוי. איזה יופי של תנועה. פועל תל אביב, מקבל מנוחה, לא בדיוק פורט לי העניין הזה עד הסוף, פה יש נקודות של סיגרס. קופרברג, לא יזרוק. ברטימור, קשה לו שם בתוך היער, אבל הוא מוצא את הדרך ללוח. הנה טימור. שוב הולך ימינה כי נותנים לו מועד שם, מחליק, מה זה? חג מועד ונופל, מה אם אנחנו כבר בענייני איש? ים הדר, משאיר מאחור הכדור לא מספיק אחראי. טוקוטו משתלט, טוקוטו מסיים. אז גם המזל הולך עם הפועל תל אביב. מגיח, אבל הריבאונד נוחת בידיים של ים הדר, של אדם וטוקוטו מעיף את זה. והנה ההיילייט של המשחק עד עכשיו. הטובה וטוקוטו זה עוד מוליך כדור במשחק המעבר. אבנס עכשיו משאיר את זה לפרימן שנמאס לו. אז גם פרימן. הפועל חיפה עברה לאזורית שמתחלפת לאישית, 3 מלפנים, 2 מאחור. מדר הולך שמאלה, היי אוף דה גלאס. אוהב את זה. לא מדויק מאותה בלטה, רוצ'סטי עודף את הקטנה הזאת, והנה אבנס יצא קדימה, שני אדומים מאחוריו, הכדור הזה הולך לשמיים, וככה הוא מסתיים! מסתכל על החברים שלו, מסתכל על המאמן, ואני חושב שהוא כרגע תוספת מצוינת. פסק זמן. 3 שניות, 2 שניות, רוצ'סטי לבד. אבנס מרים עם מבט פנוי! אבנס מעניש בו לחזור ביום שלישי, ולהחלים. אנחנו מקווים גם סופית מפציעה בגב. אפשו, 8 לזרוק, טוקוטו. חצי מרחק, מדויק. טייפי טוקוטו. שוב, כמו בתחילת המשחק, חיפה תקועה על דקות ראשונות של מחצית, בלי נקודות, וגם אז פרימן היה הראשון שקלה. רוצ'סטי לוקח תנופה. נוסה לנער מאחוריו את מדר. יופי של כדור, ראית איזה כדרור. בשביל להחזיר את ההפרש למינוס 6. פה תל אביב, מדר. איזה כדור הוא משאיר, וג'אונס! איזה כדור, אתה יודע, צועד לנוואר ו... תראה איך הוא חוטף עכשיו לרוצ'סטי, תראה את זה, ומשאיר לג'אונס, לעוד טנק אחד! פסק זמן אל עד... סימכון, בלטורים, 3 שניות. סימכון, 2 שניות, מרים. וואו, איזו שלשה, פאקלס עכשיו רודף.
נדחף שם, נכנס שם לסיגרס בתנועה, סיגרס נחסם פעם אחת, מקפיץ פעם שנייה, מניח פעם שלישית. זה... קיבלו חיסון? רק אחד אבל. ג'ונס מתחת לסל, מניח יפה. קלס נעמד יפה וסוגר לו את הקו. טוקוטו! לא ירים, אדם יזרוק! מדויק, רז אדם! מבסוט על עצמך. הזדמנות לחצות את קו 10 ההפרש מבחינת הפועל תל אביב עם ג'ונס. אז ג'ונס מראה... איך אומרים, יותר... לא רציני, לא איכותיות יותר, כי הפועל חיפה קבוצה איכותית, שצחות המשחק יותר. ג'ונס עכשיו הרגיל גמרי, כדור אצל יונתן מור. טוקוטו עכשיו מול רוצ'סטי גבוה מנו בראש, משאיר את זה לג'ונס חצי מרחק, יד בפנים! יש לו נקודות והולך אל הקו! פרימן על 6 נקודות בלבד, סופר שקטות. שמחון, חצי מרחק, מדויק. יודע לת... פועל תל אביב שולטת בכדורים החוזרים ההתקפיים במשחק הזה עם 10 מול 6, בר תימור, לוקח את מיסטרינקו לטיול אחר הצהוב. מקבל, מועד, מאבד, חטיפה רביעית של ג'ונס. כדור הולך ליונתן מור! ול10 השניות הראשונות של הרבע האחרון. והנה רוצ'סטי, מרים את זה, רק תיתן לו את שבריר השנייה. אמרתי את המשפט הזה. פרימן. אביטל, מרים את זה. וואו! אז הנה... אתה אדם קיבל, ואתה לא רואה תגובה. אם אתה יורד לסוף דעתי, מה אני מתכוון? מור, ל3, יורה בזמן, מדויק! קיבלנו שם. זו הייתה שעת נעילה. זו הייתה. איגור, רוצ'סטי פנוי, אתה רושם? רשמת, כן? איכשהו קיבל פנוי. עכשיו מרגיש בנוח על אביטל, לקחת אותו לתוך הצבע, אבל סיגרס בא לעזור, סיגרס בא לעזור, זה מגיע למדר ל3, הוא פנוי! והוא מדייק פעמיים. ונתקדם משם. 5 דקות ברבע לסיום, 10 הפרש, אדום. יופי של מסירה! שמחון מז... שוב אותה תנועה, במישור האינדיבידואלי אין פתרונות, אז במישור הטקטי חייב לבוא פתרון. ג'יי פי טוקוטו, ממת... למה הכדור לא מגיע אליו, רק הוא יודע, בצד השני זה 2 מול 1. אדם לבד, מחטיא, אבל ג'ונס מתקן. מהרבה אחרים. אחלה שחקן היה אבי ונדל. שמחון, 2 רחוק, רק רשת. שמחון. פועל חיפה תנסה להלחיץ את האדומים, אבל לא אם הכדור יגיע לג'ונס, כל כך קרוב לסל, איזה... פועל תל אביב, משחקת עם הרכב החזק, רוצה ניצחון, לא חשוב איך, עם טוקוטו! יכולה נאמר להגיע ל4 גמרים, ל5 גמרים. כי הייתה בגמר גביע ווינר, היא יכולה להגיע לגמר גביע המדינה,